תקשיב לה. רק להקשיב, לא לדבר. אני השיטה האחרונה, אני זוכר, הפעם האחרונה שהייתי בעולם הזה, פיתחתי את זה לרמה כזאת, בהתחלה הייתי עוד מלא אגו, אז הייתי איתה מתנגח. אתה אומרת לי, אני ככה, הייתי אומר לה, הייתי צריך להגיד לה, את רואה את כל המועדון? אני, השיטות הראשוניות היו להפליל את כל המועדון, ואז ערכי היה עולה. תראי, זה שמן, זה מכוער, זה... הייתי מכסח את כל המועדון, נשאר רק אני למעלה, אז הייתי אומר לה, בא לך איזה פס בשירותים, כבר עושה אותה. אתה מבין ככה, זה השיטה. אז פיתחתי את זה עם השנים, יושב וכולו חיוכים, הג'וינטים וכל הזה, עכשיו היא, מה העניינים, מה שלומך, מאיפה את וזה, והיא מתחילה. מאיפה אתה? הוא אומר לה, אחרי זה נדבר, רק להקשיב, ובינתיים יש לי סוגיות אחרות בראש, הרי מה שהיא מדברת זה לא משנה. כמה זמן מחזק, אומר לה, תשמעי, את יצור, בוא, את מיוחדת. היא גומרת 40-45 דקות, פרקה את הכל, בא לך שתי שורות קוקה בשירותים, טק, טק, טק. זה היה השיטות, כבר אתה לא מדבר, לא מדבר, זה נרגע, אתה...